שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נציג כיצד ניתן לשדר עדכוני RSS מתוך פעילות שהיא בסיס נתונים. כל רשומה חדשה אשר תתווסף לפעילות בסיס הנתונים תשודר לקורא RSS של כל משתמש אשר יבחר לקבל הזנות מתוך הקורס, מתוך הפעילות. אני נכנס וגולש לתוך פעילות כזו, פעילות בסיס נתונים. כעת עדיין אין רשומות בתוך הפעילות, אני עובר לעדכון בסיס הנתונים. בהגדרות אני בוחר דיווח על 5 עדכונים אחרונים, שמור שינויים. שימו לב, נוסף לנו סמל RSS. קליק על סמל RSS, כל סטודנט או כל מרצה יכולים להקליק עליו, יעביר אותנו לדף בו יוצג, בו תוצג כתובת RSS, בה אני יכול להשתמש כדי לקבל עדכונים על כל רשומה, על כל טופס שהוזן והצטרף למאגר הפריטים, הרשומות בבסיס הנתונים, בפעילות בסיס נתונים בקורס. למי שיש תוכנת קורא RSS פרטית, יש להעתיק את הקישור. אני מעדיף להשתמש בקורא RSS המקוון, שירות קריאת RSS המקוון של גוגל. קליק ולמעשה השידור יופיע בתוך הקורא. שלב הראשוני אתם יכולים לראות אם כרגע הדלקתם את השידור RSS שעדיין לא מופיע כלום. ברגע שיתחילו להתווסף רשומות, במקום ההודעת שגיאה שאתם רואים יתחילו להופיע רשומות. כדאי להקליק על הכפתור רפרש או רענון כדי לקבל רשומות חדשות. אני חוזר לקורס. כך מפעילים שידור RSS לפעילות מסוג בסיס נתונים, וכך מוסיפים אותה לקורא RSS בו אתם משתמשים. בברכה ובהצלחה.